למעשה בשבוע הבא היסטוריה קטנה כשתעלה לראשונה בקריירה שלה לבימה בקיסריה. האמפיתיאטרון הרומי הוא סמן דרך בתרבות הישראלית, וגם אם לא יגידו את זה באופן רשמי, אם הצלחת כאומן לדרוך על האבנים העתיקות וגבך אל הים, סימן שהגעת למגרש של הגדולים. סיפורה של מסיקה, שהיא ללא ספק אחד המטאורים הגדולים ביותר של המוזיקה הישראלית בשנים האחרונות, סופר באין סוף רעיונות, אבל לרגל המאורע החגיגי שלחנו את ינון מילס לנסות ולהכיר את האישה שמאחורי הכל, ושם חיכו לנו כמה הפתעות. הנה. כמה כתבות כאלה עשית פה? 17,000. 17,000, נכון? אבל יש בי משהו שלא כל כך לומד. או שאני אשמור על עצמי, ואז יצא קצת פלסטיקי ואז אני לא אותנטית, או שאני אותנטית, ואז אין שום חומות. במקרה הזה אני אגיד מי זאת, אני לא מזהה אותה, זה לא כיף להסתכל על משהו שהוא לא אתה. במקרה אחר, אני אומרת, למה צריך להגיד הכל? למה אי אפשר לשים איזשהו מחסום? פלסטיק או פה גדול, לקראת יום הצילומים עם מירי מסיקה, באמת ובתמים האמנתי שאין אפילו טעם להצטייד במיומנויות העיתונאיות המעטות שלי. הרי הכל כבר נאמר על החברות עם קרן פלץ, על המסיקות, על הפרידה הזמנית מבעלה, על בת השנתיים ואפילו על כוכב נולד. בדרך לקיסריה, כן. גם כמה שאלות נוקבות כבר אפשר לשאול כשבמרכז הכתבה עוד פסגה שהדיבה עם הכישרון הענק הזה כובשת בקריירה המטאורית שלה. זה חלום שהתגשם, תמיד הרגשתי שזה באמת המקום שלי, הטבעי. זה לא, אין פה קטע של אגו, זה באמת טבעי לי. אני מגזימנית, ואם כבר להגזים, אז בקיסריה. אם אתה לא יכול לנצח אותה, תצטרף אליה, חשבתי לעצמי. אני באמת פעם ראשונה מתרגשת, פעם ראשונה ממש יש לי ככה שטוק בבטן. כ-20 שנה אחרי שלמה ו2000 שנה אחרי הורדוס, רק טבעי והגיוני שמירי מסיקה תיכנס בשערי האמפי בקיסריה, ואף אחד לא יוכל לעצור אותה. שלום, לאן זה? אנחנו מצלמים בפנים, יש לנו שעה, זה לא עליו. הוא לא נותן לי להיכנס. אבל זה מירי מסיקה, בעצמה. אתה רואה? זה לא משנה. מראה כשרשום על המצח, לא רשום על בן אדם, נכון? מי הוא, מה הוא, מאיפה הוא, לא רשום. מירי, 38 שקל כרטיס. יאללה, שלמו וזהו. כשזה אומרים, יש הבטחה, חייב להיות עירני בכל הצדדים. נכון. 190 מעלות. משהו בין שירי מימון למאיה בוסקילה, בדיוק באמצע. כן. אתה מכיר את מירי מסיקה או לא? מירי מסיקה? כן. שמעתי עליה. הוא לא מכיר, תעזוב אותו. אולי שמעת על משה גואטה אולי? משה גואטה? זה היה מארגן של חווה דולב. מה? בערך כשהזמרת הקווקזית חווה דולב כבר הוציאה את האלבום השישי שלה, מסיקה רק ינקה עוד תווים ראשונים בבית הספר למוזיקה רימון. לא הייתי פה הרבה זמן. תסתכל, כשאני הייתי פה, זה לא היה. זה לא היה. ולא פחות מכמה שרימון הפך אותה למה שהיא, מסיקה ובני הדור שלה הפכו את רימון למוסד. הדשא המנצנץ הזה והמבנה המפלצתי הזה לא היה כשאנחנו לפני לא רוצה להגיד שזה בעצם זה, אבל לא משנה. זה לא היה. תגידי את האמת. בחוזה הלא כתוב של סיפור ההצלחה הזה, גם מסיקה, גם רימון וגם התקשורת יצאו מורווחים. אז מה הפלא שלאף אחד מעולם לא היה רצון או זמן להתבונן באותיות הקטנות? השנה הראשונה לא הייתי בכלל. לא הייתי בכלל בשנה הראשונה? בשנה השנייה באתי לעשות רק קורס של ריקי גל, כי רציתי פשוט להכיר את ריקי גל. כאילו שילמתי 8,000 שקל לקורס אחד כדי להכיר את ריקי גל. אז תעודה של רימון אין לך? של קורס אפילו. סיום אחד של קורס. אין לך כלום. כלום. אני גם לא יודעת שום דבר במוזיקה, פשוט לא מבינה שום דבר. אבל מירי היא גם ההוכחה שברימון יותר משיעורים ותעודות חשובים מדעי הדשא. בחצר הזאת היא פגשה את השניים שסללו איתה את הדרך. קרן פלס שכתבה לה, והמוזיקאי אורי זך. אני רוצה לראות לכם איפה התחיל הכל. אוקיי? אבל אורי, בוא איתי. With his fingers, sing my life with his words.
הרבה לפני שהפך לבעלה זך עשה לה טובה וליווה אותה באחד האודישנים. ואורי, מה חשבת עליה? באודישן שהיא זמרת מצוינת. אבל הכרתי אותה גם כזה קצת מקורסים שנה לפני כן. הייתה בלתי נסבלת, ממש. יושבים פה כיתה של אנשים שלומדים וכל אחד במחברות שלו ועל הכלים שלו, והיא מתאפרת ובודקת איך היא נראית ובאיזה זווית וכל מיני כאלה. ממש כמו במוזיקה, לאורך הדרך של השניים האלה, הסקסופון המשתולל של מירי נזקק לא פעם לבאסים של אורי. יש לי קטע שאני כל הזמן בהשוואות. אני כל הזמן תקלת לראות איפה אני ביחס למי אני נמצאת. עכשיו זה גם עוזר לי, מצד שלי זה גם תוקע אותי. אז אומרת, תסתכלי מירי, כזה פקק את יוצרת לעצמך בחיים ברגע שמסתכלת הצידה ומשווה את עצמך למישהו אחר. הצלחה של מישהו אחר זה לא על חשבונך. כישלון של מישהו אחר זה לא מגדיל אותך. זה לא קשור אלייך, לך יש את הדרך שלך לכי בה. וזה דבר כל כך חכם, אני כל הזמן חושבת את זה. וזה עבודה? מאוד קשה. כי אני מאוד השוואתית, אני תחרותית. פה זה היה צ'וט. בין העצים האלה גם הונחה בביטחון מלא אבן הפינה של קיסריה. ישבנו בערך ככה, ודיברנו על קיסריה. עוד לפני שהיה לנו שיר. על איך שהתאורה הסגולה תיפול על הפקק של המים, אני זוכר את זה, משהו כזה. האמנת בזה אז, אורי? להגיד לך אם האמנתי את זה בצורה רציונלית, לא בטוח. את יכולה להיכנס? תודה רבה. תודה. זה חמוד. שיהיה לך בהצלחה. טוב, עכשיו אני כבר לא מתרגשת בכלל. נראה שמלכתחילה צריך חוצפה לחלום, כדי שמתישהו החלום גם יתגשם. זה לא הכמות, זה שזה שלך לבד. אנשים קונים כרטיסים ובאים לחגוג את קיומי כזמרת, את השירים, את המוזיקה, את הנגנית, את הגודל הזה. זה כמו לתיקון, את הדגל. זה כזה, היא פה. אבל עם כל הכבוד לכבוד, מסיקה היא לא אחת שתסתפק רק בסמליות של המעמד הזה. ככה, כאן יהיה פודיומים כאלה, שם יהיו נשפנים, טופים, כלי הקשה, פה גיטרה פלמנקו וגיטרה חשמלית, וכאן גיטרה אקוסטית וחשמלית, כינורות, כלי מיתר. כל זה נהיה כזה בירוק, בום עם הזה, בום עם הזה, ככה עם הזה, זה אדיר. אולי אני אחליף סמלה גם? קיסריה מחליפים סמלה, תמיד. כן? תמיד. אני הייתי קיבוצה בצבאי על גולן, לא חושב אף אחד מהם. אייל לא החליף סמלה, ויהודית יש לה מכנסיים בכלל. מכנסיים לא מחליפים. אל תטעו, את האפקט הכי מסיר על הבמה מסיקה תוציא מהגרון שלה. זה בא עם מנה מדודה של פאטוס, שלא פעם עטוף בציפוי סוכר. גלולה שדווקא בארץ חלב ודבש, נמצא גם מי שלעיתים היה לו קשה להקל. זה הכל... אין שקט פנימי אמיתי. זאת אומרת, עכשיו יש יותר, כי יש לי... אבל זה מה שאת משדרת. את משדרת שקט? זה משהו, כן, משהו רגוע, מתוק. רוגע שהוא, אנשים חושדים בו שהוא מזויף. מי שחושד לא מאמין לזה, זה בדרך כלל אנשים ציניים. כי הם לא מאמינים שבאמת אפשר להתרגש עד כדי כך מטעם כאילו של תות, כאילו זה הפעם הראשונה. אבל מדבר שזה מעצבן לפעמים? זה מעצבן. יש אנשים שזה מעצבן אותה? כי הם לא יכולים ליהנות גם. אז בסוף זה מעצבן. תמצאו את היופי. או... מה קרה? ומה יהיה מחר? אין איש יודע. זה היה מתוק לך מדי? כן. אז אתה יכול לקחת שקית הקאה מצידי. מה שחשוב לי זה שישמעו אותי שרה. זאת אומרת שתשזרו, אני מעולם לא הלכתי להופעה של זמר, כי ראיתי כתבה שבו רק מדבר. תמיד מישהו שר ואז אומר, בא לי ללכת להופעה שלו. אז אני רוצה שתשזרו קטעים משירים, זה הדבר הכי חשוב לי יותר מהכל. הגאון יענק לי איים אילי רחו. אני שואל אותך שאלה, את חייבת, זה משחק, את חייבת לא לענות את הקלישאה שכולם עונים. אוקיי. יש שיר שלך שאתה הכי אוהב? כן. מה הוא? אבל זה משתנה ברגע נתון. אז עכשיו, מה השיר שאתה הכי אוהב? עכשיו אני אגיד לך, עכשיו אתה חוזר בחזרה. אתה יכולת לבקר, אני יכולתי לחסוך.
שירי מחאה מעולם לא התבלטו ברפרטואר שלה. מסיקה היא מלכה של אהבה, אבל אולי זו האימהות, אולי זה הגיל ואולי זו קיסריה, שבפעם הראשונה מביאים אותה להגיד את מה שהיא לא שרה. אני מאוד מתחברת למחאה, בכלל, אבל משהו במחאה הזאת לא ברור לי. אני מרגישה שהיא לא עד הסוף, ואני מרגישה שלא אומרים את הדברים כמו שהם. אתה צריך להגיד, אוקיי, אני רוצה שיקחו מזה ויתנו לי. אני רוצה שיורידו את המשכורות של זה ויתנו לי. להגיד אני רק רוצה באוויר, אני לא מבינה. אתה מבין? צדק חברתי זה כללי מדי. את לא תלכי להפגנות? אני הייתי בהפגנות. ועכשיו? אבל אז, לא, כי זה מעצבן אותי, כי אני לא מבינה על מה ההפגנות. אני רוצה שיגידו לי על מה. עכשיו אתה חוזר. יש אנשים אחרים שמקבלים משהו שאתה לא מקבל. מי? המגזר החרדי. לא כולו. יש אנשים מאוד מאוד פרודקטיביים ומאוד זה, שרובם לא תורמים. בסוף יומיים של צילומים בחום של יותר מ-30 מעלות, כל גרגר של ציניות בסופו של דבר נמס לידה. וגם אחרי 17,000 רעיונות וכתבות שקראתי, גיליתי מסיקה אחרת. ואולי זה הסוד שלה, שכל פעם שהפה שלה נפתח מחדש, היא נשמעת קצת שונה. טוב, מירה, אני צריך פיזואל שלך, מסתכלת מהחלון. רק שלא תמיד, קל לה גם לסגור אותו. פיזואל של מירי לא מדברת. להתקשר שאין דבר כזה, זה לא קיים. אז בוא נתרכז עכשיו ממש. רוצה שאני אשתוק? המשימה הכי קשה ביום צילום הזה נראה לי. עשינו משקפיים. לא, היא לא מסוגלת. לא, היא ממש לא מסוגלת. היא שותקת, מסתכלת מהחלון, מהרהרת. טוב. ידיים באוויר, תסמא על העיר, בוא תהיה מלך הלילה, רוח בפנים, כמה טוב לך.